ראה הקדוש ברוך הוא את המן הרשע שעומד לשקול שקלים על יצא שנאמר, ועשרת אלפים כיכר כסף אשקול על ידי עושה המלאכה להרביא אל גנזי המלך ביהודים. הרשע הזה היה לו הקשר עם הסנהדרין. שאל אותם, היה כזה תחמן כאילו רמאות, אומר, אם אני אחלק צדקה ליהודים, יציל אותי מכל מיני בעיות? בטח, יהודים, מה זה צדקה ליהודים? למה עושה צדקה? תציל ממוות? מה עשה? הלך גבוה הכספים, הלך לכותל המערבי, יש שם כל מיני אנשים, הנה הקפוטות, מחלק להם, מחלק להם, מחלק להם. חלק לכל היהודים. אתם צריכים משהו לפסח? תגידו לי, אני... לא, תחלק להם, משוברים, זה, זה. כך הוא עשה. הרבה מלאכים נברו מהצדקה שלו. אומר קודשא בריך הוא, עכשיו מה יהיה? יגיד לה, המן יגיד לבעל, אני גם עושה צדקה, מה לא עשיתי צדקה? חילקתי 10,000, לא עשיתי שקל, זה כלום. כיכר כסף, זה כמו שני טון של כסף, חילק. מי לא קיבל ממנו? ואז הוא צודק, מה אתה רוצה? חילק צדקה. עזר לכולם לחגים, קנה עם עופות, בשר, דגים, נעליים, גרביים, כיפה. מה יענה לקודשא בריך הוא? קודשא בריך הוא אומר, מה, הוא צודק, הוא נותן כסף לעניים. הוא אומר, בור העולם, בואו תהיו חכמים. אתם תקדימו את המן. המן יבוא נגיד בעוד כך וכך שנים. כבר עכשיו במדבר תתחילו לתת כסף. במדבר, עוד היו במדבר, פרשת כי תישא, זה ייתנו כל העומר הפקודים, עד שקל, עשמי לי השקל, גרש. כשיבוא המן ויתען טענות, גדול אתה צודק, אבל הם קדמו אותך מה נעשה. הם כבר נתנו כופר נפש. אתה לא יכול לתפוס אותם. זהו, זה המערכת תפוסה, אתה לא יכול... בא לך מושת פנים. ולכן, הכסף שנותנים למחצית השקל, מבטל גזרות עתידיות.